הצגה מדהימה בהופעתה. כל המילים שאתם רואים פה זה דרך הצופן, השואה, שואה רעות בצרות. והכי חשוב דרך אגב, שזו הנבואה, כולה מופיעה כל 50 אותיות, ידוע שכתוב, חיים הקדוש אומר, ששייך שישראל ירדו עכשיו ל-50 שערי תומה, כפירה, מינות, היות ועכשיו יש תורה. לפני התורה במצרים לא היה, לכן רק 49, לא יומן. ההופעה פה של השואה זה כל 50 אותיות. הפילי פלאים זה הפסוקים, זה בדיוק התיאור למשה רבינו, מה יהיה וכמה זה, וזנח אלוהי נכה הארץ, ואיך אגב זה גימטריה הנוצרי, כל זה דרך הצופן, מלמעלה בתורה, כלומר שכל ההופעה הזאת, שהתורה אומרת, תהיה לי השירה הזאת לעד בבני ישראל, מה זה תהיה? השירה הזאת דרך הצופן, הקודם בתורה, הפילי פלאים, שניעצוני והפרת בריתי, יש אומרים שניעצוני, מרמז לנאצים, שהם באו כתוצאה, שם ישראל הפרת בריתי, הרפורמים כמובן, רפורמים זה הפר, פורמים, כן, לא יומן, יכול להיות, מה כתוב פה, שתהיה השואה, עם סיונה הרעות, אבות וצרות, אבל בסוף התקווה, והביאנו אל הארץ אשר נשבעתי, ומה שכתוב, ושמרו לעשות את כל דברי התורה הזאת, והתקווה שאז משיח תראה, כן, דברים מעניינים, משמעותיים ביותר, כמובן, לימים שלנו.